אלדד יניב, אתמול מופיע בפטריוטים ומספר לנו סיפור מאוד מרשים או מזעזע, תלוי מאיפה מסתכלים, שבחירי המשטרה תדריכו אותו ואת שאר האנשים בהנהגת המחאות שהוא הוביל בזמנו נגד בנימין נתניהו בניסיון לגרום להפיכה עוד הרבה לפני שאנחנו מכירים אותה, הפיכה שלטונית. עכשיו זה אלדד יניב ש... מנסה, ככה מופיע המון באולפני הימין, ונהיה חביב הקהל, ובואו נזכור, זה האיש שהמציא את רק לא ביבי. אתה לוקח ברצינות את הפצצה שהוא הטיל אתמול? מה, אלדד יניב הוא יהודי מעניין מאוד. הוא מעט לעט זורק פצצה שהופכת את כל מה שהוא עסק בו קודם. אני נפגשתי איתו, אני חושב לראשונה, כשהייתה לי שדולה למאבק בשחיתות בכנסת, לפני 15 שנה, לא זוכר בדיוק, והוא הופיע שם וסיפר הכל על אהוד ברק, האיש שבישל עבורו חלק גדול מהקומבינות, בא וסיפר, ובאמת דברים מזעזעים, גם על הכוונות, גם על הטכניקות, והפעם הוא עושה משהו דומה. אני מתקשה להאמין שהמשטרה תדרכה, אם הוא היה אומר פרקליטות, היה לי הרבה יותר קל להאמין שבאמת הפרקליטות תומכת במחאת בלפור. המשטרה לפחות נראתה לי באותה תקופה באמת כגוף שמנסה לפזר את ההפגנות, אבל בטח לא עוזר להם. לא כמו עכשיו במחאה, באיילון, שהם תומכים בהם ועוזרים להם, נראה לי שאז המשטרה הייתה באמת יותר ניטרלית, ניסתה לפזר את ההפגנות, לפעמים האשימו אותה באלימות, אבל... זה מה שאלדד יניב אומר, וזה מאוד מעניין, כי יכול להיות שהיו גורמים במשטרה או בתביעה המשטרתית או מטעם הפרקליטות שרצו לעודד את מחאת בלפור, כי זה שרת את כוונותיהם בתיקי נתניהו. בהחלט יכול להיות. אם יש לאלדד יניב הקלטות, מסמכים, זה יהיה ממש חומר נפץ. אכן, ככה גם מתייחסים לזה כולם, רק נותרת השאלה הפתוחה, אם יש לך כדורים באקדח, למה אתה לא יורה? שאלה מעניינת בקונטקסט הזה, אבל אתה מניח משהו על השולחן, בוא דבר, אי אפשר לעבוד ברמזים. לפעמים הכדורים באקדח הם סוג של בומרנג, כלומר הם עלולים לפגוע בו, ולפעמים אתה שומר משהו להמשך, לפעמים אתה משחק פוקר, אתה משחק כאילו יש לך קלפים חזקים, בעצם, לא שאני יודע, בחיים לא ידעתי לשחק פוקר, אבל ככה אומרים שלפעמים אתה רק עושה פרצוף מפחיד, אבל אין לך קלפים חזקים. בנושא הזה בוודאי ימים יגידו, אנחנו עוקבים בסקרנות, הולך להיות מעניין. אריה אלדד, פרופסור אריה אלדד, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם, תודה רבה. תודה. אתם כמובן מוזמנים להישאר ולהמשיך לצפות באתר האינטרנט, בערוץ היוטיוב, בדף הטוויטר, וגם להצטרף לקבוצת הוואטסאפ. תודה, והמשך יום נעים.